זו אני, שיר אלוני. כותבת שירים, מלחינה אותם. הרבה זמן הסתובבתי עם התחושה שמשהו תוקע את היצירה שלי. זה הרגיש כמו ענן שקולה אותי ומכביד עליי. היי אבא. מי חיפש אותי? תמי 4 חיפשה אותי. טוב, בסדר. מה שאני רוצה לעשות זה פשוט לברר, כאילו להבין סוף סוף, כאילו להבין את התמונה, אתה מבין? כאילו מה לעזאזל הלך שם כאילו, אני אגיד לך מה ראיתי השבוע ראיתי אתר באינטרנט של עמותה כזאת שעוזרת למשפחות שכולות, אבל של משפחות של מתאבדים. כאילו עד עכשיו לא הלכתי להשיג עזרה מאנשים כאלה, כי אני לא בטוחה בזה שהוא יתאבד. כאילו כל השנים האלה אני בספק, וזה מונע ממני להשיג את התמיכה הנכונה, אתה מבין? כאילו, אני לא יכולה לבוא אליהם לקבוצת תמיכה ולהגיד להם, אני לא בטוחה שאחי יתאבד, אבל כאילו בכל זאת אני צריכה את העזרה שלכם. קבוצת תמיכה, אני יודעת. יגידו לי, אנחנו אוהבים אותך. אורי, תסתכל אל אבא. יופי, אבא, תסתכל אליי. הלאה. תחייך קצת, מה, אני מס הכנסה שאתה קשוח אליי? תחייך. יופי, תסתכל על הגברת. רימה אליי. את הילדה קטנה ליד אורי אם אפשר? יופי, איך קוראים לך עמודה קטנה? שיר. קוקו. בסדר גמור. יופי. אמא ואבא, תנו נשיקה לאורי. תאכלו לו מזל טוב. תני נשיקה לאחיך הגדול. יופי, שיגעון. אורי היה בורח מהחיים שלו לפנטזיה. בין אם אלה משחקי המחשב שלימד אותי לשחק, בין אם אלה אלפי ספרי המדע הבדיוני שהיה קורא באנגלית, או משחקי ה-D&D שהיה משחק עם חבריו. הוא קיווה שהיכולות הגבוהות שלו במחשבים יכניסו אותו ליחידת ממר"ם בצבא, אבל זה לא קרה. תמיד אזכור איך לימד אותי לשחק את המשחקים האלה, ואת הסודות ששמרנו בינינו. עם חלב? בשבילי בלי. שחור. כן, שחור. תומר. זה תומר. תומר? תומר, כן. נעים מאוד, לא רע. הוא נהרג ביום רביעי, 24 באוגוסט, וביום שישי בצהריים מצאו אותו, זה ילדים מעין כרם. יום שישי בערב, זאת אומרת 26 באוגוסט, אז באו 3 קצינים, דפקו בדלת. אתה מר אלוני? כן. אתה אבא של אורי אלוני? כן. אז הבן שלך נהרג. ככה. 3 משפטים, כבר הצליחו לידע אותי. תראה לנו איפה אמא שלו גרה. כן, הלכתי איתם. כשנפל עליי, אני אומר, שמע, אולי זה טעות, על מה הוא מדבר? מה פתאום? מה נהרג? איפה נהרג? מה יש לו? זה בסיס עורף פה, נווה יעקב, מה יש לו שם להיהרג? מה יש שם, מה קרה? הלכתי איתם, אבל אני חושב על
מה הוא סיפר לי? מה זה? לא נכנס לי בראש. לא חשבתי ללכת למשטרה ולהתלונן או לבקש סיוע. בשבילי זה היה ברור שהמשטרה הצבאית חוקרת, ורק אחרי זה שהם גמרו והביאו לי את הדוח וישבו 3 חודשים למחוק מהדוח כל המילים שיכול להפריע מבחינת ביטחון שדה. אחר כך התחלתי לחשוב שלמעשה בשביל מה הייתה כל החקירה הזאת? מה הייתה מטרת החקירה? לגלות את האמת, לגלות איך הוא נהרג, לגלות מי השפיע עליו שהתאבד, מה גרם לזה? לא. מה שעניין אותם זה לראות אם גורמים צה"ליים מעורבים בצורה פלילית, כן? לאו דווקא משמעתית, אבל גם, ומי שהתברר להם שלא, אז בזה הסתיימה החקירה. תכלס, אם הוא היה חי עכשיו, נראה לי אני הייתי אומרת לו לשנות כמה מילים. כי, אתה יודע, אני מצד אחד נורא רוצה להיות נאמנה לטקסט שלו, אבל... מה זה לעזר שלושה שנים את אמת השנים? מה זה? אין סיכוי שאני ארגיש בנוח אם למחוק מילה, או לשפר את המקצב שלי. כבר עכשיו, באיך ששרתי את זה, בניסיון להלחין את זה, אז... כבר עכשיו היו פה ושם מילים שהורדתי אותם תוך כדי שירה, כדי שזה יסתדר לי עם הקצב, שזה יישב לי נכון יותר בשפתיים. זה סוג של טהרנות כזאת, אבל... זה שונה מטהרנות של נגיד לקחת שיר של משורר ידוע ולעשות ממנו פזמון, כאן זה, אתה יודע, ההנצחה היא... האם אני לוקחת את המילים שלו ואני הופכת אותם למשהו שהוא לא היה? את זה את מכירה? מה זה? זה נשים קטנות. כבר לא רואים את זה כל כך, אבל אני יודעת שזה פה, כבר לא כך רואים את זה. היה איזה יום שאורי אכל צ'יפס, והוא עם האצבעות, עם הצ'יפס והזה, התחיל לקרוא את הספר, והוא השאיר על זה את זה הכף יד של אורי. לא יאומן. תראי, מישהו ייתן לי מזוודה, עכשיו ישים לי פה. $1,000,000, הוא לא מקבל את הספר הזה. כי אורי נגע בספר הזה, אורי השאיר עליו טביעות אצבעות בשמן של הצ'יפס של אמא. הספר הזה לא יוצא מהבית שלי, ever. פעם ראשונה בארץ הקודש, אוליבר קטנטני אלוני. פעם ראשונה בארץ הקודש, פעם ראשונה בבית קברות צבאי. פעם ראשונה פותח לדוד השיר את הארנק. כן. בלי תוצאות, כי אמא מרשה בינתיים, עד שהוא התחיל לשפוך לך לתוכן, ואז אני אגיד לו לא. טוב. בוא'נה, אני קצת מודאגת, מה השעה? עכשיו 9:10 או משהו כזה. זה לא מתאים לו. זה לא מתאים לו. בדרך כלל הוא מקדים לכל מקום. בדרך כלל מקדים, באמת.
כן, אנחנו הבנות שלו. אני מצלמת לסרט על אח שלי. סרט על אח שלך? כן. תעודת זהות זה 069-34-071, נכון? מה זה? לפי מה שהבנו, אבא נפל באמבטיה ונתקע שם יום לפני האזכרה. הזעקנו את כוחות המשטרה ומכבי האש להציל אותו. צריך שאני אזיז את האופנוע? כן, זה יכול... כן, אתה יכול לקחת אותו, זה בסדר. זה בסדר, ממי, זה בסדר. אתה מנסה להיפטר מזה? מה? אתה מנסה להיפטר מהקיבוע? אתה יודע על מה היא עושה? על אח שלה. אתה יודע שהיה לנו אח? איך קראו לו? אורי. ומה קרה לו? מת? איך הוא מת? בצבא. ואתה יודע בין כמה הוא היה? בין 18 וחצי. 19. 18 וחצי, 19. אתה יודע שקוראים לך אור ולא קוראים אורי. זה דומה קצת, נכון? אני רציתי שיקראו לך על השם שלא בדיוק שלו, אבל דומה. הוא היה מלך בשחמט, גם אתה רוצה ללמוד שחמט, נכון? הוא היה גאון בשחמט. יאללה, יאללה, קום. קום, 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 קום. קום, קום. לא, לא תזיז אותי, לא תזיז אותי. תגידי, יש מצב שאת מביאה לי את הדוח של אורי? עזבי, את לא רוצה לדעת. אני דווקא כן רוצה לדעת. תאמיני לי, נדמה לך שאת רוצה, את לא רוצה. סומכת עליי? את לא רוצה לעבור את זה. פשוט מפתיע אותי שאת אומרת לי שעד כה לא צריך לקרוא את השירים של אורי. לא ידעתי שהוא כותב, אבל ידעתי ששיר אחד מסוים הוא כתב. את רוצה לקרוא שירים של אורי? יש לי כאן כמה. בגיטרה, כאן בקייס. הבאתי איתי, יש פה גם את השירים שאני כותבת וגם את השירים שלו. קרה כמו קרח, עזה כסופה, מלובנת בזעם, בסבל שטופה, כפת הפנתר וניב הנחש, האש המעכלת אנשים כקש, נקמה ללא חושך, מתום או מקץ, נקמה שתאכל את אויבי העץ. מה את אומרת? מילים כדורבנות, חם לי נורא, כן, יום חם היום. ראוי לעבירות שאולמרט אומר, אני מרכין את הראש לפני קביעת בית המשפט. מגבת? העבירות האלה יהיו לא את ההזדמנות. Dina sama squalsam. אני באה. כן, ממי. מצאתי פה את ה... אני יודעת, צריכה לבדוק עם הכוסות בסתיו, בסדר. יש פה ערימה שלמה של המשחק. הוא מצלמת. כן, סורי. תראי. אוריה, אחותי. וואו, איזה תמונה. זאת התמונה של המגשט. תראי, זה הדוח של דוקטור היס. אז זה... אוי. את רבא, קטנצ'י. לא לעשות לי עם ההתקף לב. שמעת ממש כמוך מסכן. נעמוש. לא להרוס תמונות של דוד שלך שכבר לא פה. 13 באפריל 95, זה הדוח שקיבלנו ליד. תראי. אורי אלוני, עתיד, נקודותיים, הוביט. תראי, בן אדם מופיע לצילום, הוא כבר אז נראה פושע. את רואה? לא הסתרק לא כלום. מעניין את הסבתא שלו מסריקים. נשמעה טריקת דלת, פסיק, כמובן אורי. אם זה היה תלוי באורי, העולם היה נראה יותר כמו משחק D&D, ספריות היו ממלאות את הארץ, וכולם היו מסכימים שאורי צודק תמיד, הוא למד שיתקן את העולם, יושב לו אורי בפינה ותוהה, מדוע אנחנו כאן?
וכל העניין הזה של למה אורי מת, או האם הוא התאבד, ולמה אני חושבת שכל העניין הזה של ההתאבדות הוא עד היום מה שנאמר בגרמנית פרגליש, לא מובן לי הסיפור הזה בכלל. למה? קודם כל, ההורים של אורי התגרשו. במרץ 1990 פיניטו לקומדיה, נגמר הנישואים בין אברהם אלוני לאביבה אלוני, נגמר. אורי נהרג באוגוסט 94, זה יותר מ4.5 שנים אחר כך. להפך, 3 שבועות לפני שאורי נהרג, הוא פגש את הטרה בבסיס והסכימה לחזור להיות חברה שלו. הוא תפס אותי במסדור, אמר לי, אני מאוהב, אני מאושר, היא הסכימה להיות חברה שלי עוד פעם. הוא היה בעננים, אורי היה מאושר. הסיבה שהוא בא כל שבת לשחק איתך משחקים והוציא לך את ההדפסים של הפרינס אוף פרשיה למשל, או כל זה, מה זה בגלל שהוא רצה לחתום זה צו ויתור וללכת לאלוהים להגיש בקשת ערר על השיבוץ והגלגול הזה? מישהו רצח את אורי, אין לי ספק בזה עכשיו. מישהו הוציא את אורי להורג, את יודעת, מישהו קשר אותו וזרק אותו על האדמה והוא היה חצי מסומם ומישהו בא ותקע לו רובה וזה היה חושך ואולי גם הם היו מסוממים או משהו ויראו לו כדור אחד, זה עשה לו קביעה לחי ימין, הם קלטו שהוא לא נהרג אז הם תקעו לו עוד אחד ופעם הם עשו וידוי הריגה על אח שלי, את מבינה את זה? מישהו רצח את אח שלנו. אורי נרצח. ועכשיו זה פשוט ברור לי לגמרי אחרי שקראנו את הדוח ככה לאט לאט וניתחנו את הכל. היה פשוט נוח ליותר מדי גורמים, פשוט לזרוק את הקייס הזה כמה שיותר מהר. עובדות. ביום 24/8/94 בחצות שמעה גברת בת שבע ענבי ירייה מכיוון הוואדי בעין כרם. בתאריך 26/8/94 בבוקר עבר בוואדי עידו בן חיים, בן 14, ולפתע ראה חייל לבוש מדים שוכב על האדמה כשפניו כלפי מטה. בעקבות כך נמסרה ההודעה למשטרה אשר הגיעה למקום. בוא ננסה את זה. שזה זרימה. נגמר עץ ברוח מתכופפת ונאווה נשארת תמיד לזוז, תמיד לנוע תמיד לזעוק את השירה הנמהרת מה נראה לך שאפשר לעשות בקייס שלנו? שלכם. אני צריך לראות את הממצאים קודם, לראות את קודם כל להתרשם מהמקום שזה קרה. אחר כך את אומרת שנורו 3 יריות. איך, אם יש פגיעה אחת? איך, ולא נמצאו תרמילים, איך את מגיעה ל3? למה לא כדור אחד? מבינה? 3 זה ספקולציה. זה הארנק שלו, שהיה עליו עם כל המסמכים האישיים. זאת הקומטה שלו שהייתה עליו, עם כתמי דם. והייתה עליו? לא, היא לא נמצאה עליו, היא נמצאה אולי כאילו לידו. לא, על הבגד, על המקום. אז זאת אומרת שהוא לא יצא מהבית, הוא בא מהבסיס. מה התאריך כאן? תאריך 94/8/26, נכון? זה ביום גילוי הגופה. נמצא גופת חייל בשכונת עין כרם, כנראה התאבדות, פרטים עד כה לא ידועים. זו ההודעה הראשונה. רישום הודעה במצח, ואז הם יוצאים. המנוח נמצא, זאת אומרת זה נכתב אחרי שהם חזרו, המנוח נמצא בוואדי, עין כרם, על מדרון כ-15 מטר מעל, לא יודע מה זה. לא חשוב. מעל הוואדי. לא, הוא הגיע מהבית של החברה שלו. למה אילו היה בבית, הוא כבר היה משאיר את הקומטה ויוצא בלעדיה.
נכון, הוא הגיע ישר מהבסיס של החברה שלו, ומשם, כן. ותשאלי שמה בסביבה, כל אחד, אפילו ליהודים יודעים איפה זה משפחת חרפוף. הנה כאן כתוב, חרפוף. זה השם? זהו. אני אומרת שאו שהוא בא מהמחנה צבאי כאן, בית ספר חקלאי, או שהוא בא מכיוון מבשרת. זה היה הסלע? לא, זה בכלל לא. זה האבן הזו? זה הייתה האבן הזו. פה, ממש פה. והיה לו פה את השאריות של אדם. מאיזה כיוון אפשר לשמוע את זה? אלה ששם יכולים לשמוע. לא, עבדתי מעצים את הרעש. והנבי זה פה למעלה. אז מה הסיכוי זה ששמע הבית את שלהם. הסיכוי די גבוה ששמע את יכול ההדים. להיות, יכול להיות. אז אני צריך לרדת היא למטה. ישבה בחוץ. איך הוא ישב? היא אמרה שהיא ישבה בתוך החדר שלה. הוא היה, כן. אני אגיד לך, כי אני ראיתי את זה פשוט כשהוא נפל, אנחנו ראינו אותו רק כשהוא נפל, הראש היה כאן. שם. בדיוק. כן. השאלה אם הירי היה ליד הסלע או בכל מקום אחר. אם את אומרת שהפציעה היא כאן, איפה החור יציאה? כאן הכניסה. חור יציאה זה יכול להיות רק בצד הזה. אמרו שזה היה פה, כאילו יציאה מפה. אז זה פציעה ברמה גבוהה, אבל זה עדיין לא מוות. יכול להיות שהוא הלך עם הנשק. הנשק היה עליו באלכסון או לידו מונח. אין תמונה, אי אפשר לדעת. היא אמרה שהנשק היה לידו. לידו, אבל עליו או לידו. זה לא כתוב. עכשיו, ברגע שיש את הירייה, יש את ההתזה הראשונית. ההתזה הראשונית משאירה סימן על הסביבה אם הירי היה כאן. אם אין את ההתזה הראשונית, צריך לחפש אותה לאורך המסלול. אבל מספרים אני לא אראה על זה, נכון? כאילו זה... יכול להיות שזה בכלל כאילו בורג, זה לא... זה לא בורג? הרגשתי שנכשלתי בחקירה. נשארתי בלי שום תשובה ברורה מה אני יכולה ללמוד מזה שמצאנו את הקליע החלוד. משהו הרגיש לי לא סגור שם, ועדיין הרגשתי שאני לא מסוגלת להמשיך לחקור מעבר למה שמצאנו בזירת המוות שלו. הרגשתי מבולבלת. דווקא שם, באמצע הבלבול, הצטרפתי למחאה החברתית. דיור ראוי במחיר שפוי! דיור ראוי במחיר שפוי! התחלתי להיות פעילה. הם משקפים את חוסר האמון, את הפחדים ואת אובדן הדרך שלנו. משהו מהבלבול והזעם עבר להיות מול המערכת עצמה. אי אפשר לצעוק מגיע לי בלי לדאוג לאלה שלא יכולים לצעוק. ויש הרבה מאיתנו שכבר מעשו מלצעוק והם גם לא יודעים לצעוק. היום הוא עוד בבורחוב, הוא היה בן 5 או 6, הוא פשוט רצה לשחק עוד כמה דקות עם רפי ועם עופר למטה. אבא צעק עליו במרפסת שיעלה למעלה, אורי לא רצה, אז הוא ירד עם התחתונים ועם החלוק החצה שלו, ולאט כולם שהוא הרביץ לאורי מכות רצח. 2-3 ימים אחר כך עוד היה על אורי את הסימנים של הכף יד של אבא באדום על כל הגוף. את מה זה שאבא שלך יורד למטה ומרביץ לך ומשפיל אותך ליד כולם? הוא מחק אותי ואת אורי באותה שנייה, את כל ההגנה שיכולה להיות לנו. הילדים ידעו שאנחנו בבית שלנו מרביצים לנו מכות רצח. זאת אומרת, מה שיוסי ואיפתי היו מרביצים לי אחרי בית ספר זה כהנו כאפס, זאת אומרת, מה שאבא עושה לנו בבית. מה שאמא הייתה עושה לנו כל יום. הוא בא הביתה מתנשף, ואני ידעתי שהוא פשוט רץ כל הדרך הביתה, שהם לא יתפסו אותו. וזה גם אחרי שהוא כבר חיכה והתחבא איפשהו כדי שהם יעברו. כדי שיהיה איזשהו צ'אנס שהם לא ירביצו לו באותו יום. אני כבר ישבתי ואכלתי את הצהריים, והיא עוד תגנה בשבילו את הקציצות ואת הצ'יפס.
והשאירה את המזלג בתוך השמן הרותח. היא כעסה עליו שהוא איחר. היא תפסה לו את היד ככה. היא לקחה את המזלג והשמן הרותח. היא אמרה לו, אם אתה עוד פעם תאחר ככה, אני אעשה לך גבייה שאתה לא תשכח. היא רעד שם המסכן. בן 6. היא לא שאלה למה הוא איחר, למה הוא מתנשם. עניין אותה רק להכין לנו את האוכל ולהביס אותנו שהיא תוכל ללכת לישון אחרי המשמרת לילה שלה. אלימות, אני לא ידעתי. אני ידעתי רק שאורי קיבל מכות מאבא ולא ידעתי את זה. ומה שהופתעתי, שאבא שלך דיבר עם אורי והוא הרים ידיים עשה ככה. אז אמרתי, למה אתה עושה את התנועה? מה קרה? הוא פחד לספר לי, כששחטתי אותו, למדתי על כך, אז אמר לי, אבא מרביץ לנו. אז כעסתי מאוד על אבא שלכם, ואמרתי לו, עוד פעם תרים עליהם ידיים, אז אוי ואבוי לך, אני אתגרש ממך. נו כן, אז המפקד בסיס והקב"נית, כל אחד אומר שהשני משקר, שכאילו שהמב"ס לא אמר לו על לקחת נשק, והקב"נית גם לא אישרה. כאילו מקסתחים אחד את השני. אתה מבין? ככל שהתארך המאבק, פחות ופחות מצאתי את עצמי מסוגלת להמשיך עם החקירה לגבי אורי. משהו במאבק משך אותי עוד ועוד פנימה. אולי התעצמות המאבק והתחלת האלימות מצד המשטרה. ואז קרה 14 ליולי 2012, יום השנה למאבק. Sick and tired of your ism, schism, game, dine and go to heaven in Jesus' name, Lord. We know and we understand, Almighty God is a living man. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. So now we see the light. What should we go stand up for? Yeah, all you better get. לאחר מעשה ההתאבדות של משה סילמן, זכרו לברכה, הכל התמוטט. מה שקרה לאורי, וגם ההתאבדות ההמונית, החשופה כל כך של משה, שברה אותי, נשברתי. אז לבוא ולהגיד שאהוד ברק הוא שמאלן, הייתה לו דירה של 50 מיליון שקל, אחד המיליונרים של ישראל. אז להגיד עליו שהוא שמאלן, זה שטויות. מערבבים פה שמאלנים עם ימנים. יש אנשים שאין להם להתחיל את החודש. ההגדרות משתנות. באמת הזמנים משתנים. כל המושגים שחשבנו שהם אמת אחת מסוימת, מתערבבים, הם הופכים למשהו אחר. נכון? לא פשוט לי, אבל רציתי להגיד לך תודה. כי עברנו חיים מאוד לא פשוטים ביחד.
זה עברנו, עתיד לפנינו. מה אני מסתכל, איך תיראי בעוד 30 שנה? איך תיראי? יום אחד שהייתי במשפרה שלי, אז אורי בא אליי עם סכין, אמר לי, אני רוצה לרצוח אותה. אמרתי לו, למה? מה קרה? הוא אמר, את רוצה להתגרש מאבא ואני לא רוצה שתתגרשי מאבא. אמרתי לו, אחרי מה שהוא עשה לשתי אחיותיך, אתה יודע מה הסיפור? שהוא אנס אותנו וכל זה, אני לא יכולה להמשיך לחיות עם בן אדם מנוול כמוהו. ואם אתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא יכולה לחיות יותר עם בן אדם כזה. אז הוא הניח את הסכין וחיבק אותי ונשק אותי ואמר לי, את צודקת, תעשי מה שנראה לך. אבל באמת לא מגיע שיחיו איתו, הוא לא בן אדם טוב. רוני סיפרה לי שמשהו כמו חודש לפני שהוא נהרג, היא סיפרה לו על זה בפעם הראשונה, ושהיא חושבת שאולי בגלל זה הוא עושה את זה. ממנו. אח שלך פה עכשיו. הוא פה? כן. הוא פה עכשיו, הנשמה שלו פה, המלאכים שלו פה. והם רוצים לעזור לך ולעזור להם לשוב להם. טוב, שיר, נכון? בוא נראה מה קורה לך עכשיו בתוך שיר. את האגו של שיר. יש לי את המבחנים שלו. מי את בכלל? איפה שיר? שיר נעלמה. לא גמרת את האבל. למה? אני עוד מתאבלת עליו. למה? אני אוהבת אותו. למה? למה הוא עזב אותי והשאיר אותי פה לבד עם המשפחה הזאת. נפסיק את האבל, הוא לא מת בכלל, הוא עבר לממדים אחרים. על מה את מתאבלת? זה הילדה הזאת. להשתחרר מהילדה. זה לא ילדה, זה נערה. קוראת לה לחיות ולחזור לפה. אז להשתחרר מהנערה הזו, לחיות את הרגע הנוכחי. כן. ולהפסיק להילחם גם. אני רואה פה עכשיו יוצא שיר הלוחמת. אני נלחמת על החלום שלי, להתמזג איתו לנצח נצחים. הנה השורש. זה השורש, דונלד זה השורש, זה בעל ואישה שמתאבדים ביחד. כי יש לה שורש של... אז כשניסיתי להתאבד, אז זה הרגיש לי כמו שיחה איתו, כי ישבתי בפנימייה שלי, בבויר, על גדר כזאת מול הירח, והרגשתי שאני מדברת איתו כשהוא שם. את באמת הקשרתי איתו, לא סתם. והוא פה, הוא רוצה שתבואי עכשיו, הוא פה. היו לי הרבה קשיים, אבל המדריכים שלי הצילו אותי, ואני לא... משם אני התקדמתי, כאילו זה... רואים, זה כן. זה נכון שכאילו כל עוד הייתה תעלומה לגבי איך הוא מת, אז שום דבר לא באמת הרגיש לי סגור. וזה באמת משהו שרציתי לפתור, אבל לא הצלחתי. ונפתרה התעלומה? כן, הנה, אתה אמרת, הוא פשוט ירה בעצמו, זהו. אני לא בטוח בזה, אבל זה היה חוויה, כאילו הוא עושה ככה והוא ימשיך. זהו, אף אחד לא רצח אותו. לא, הוא שם כדור בראש, זה עד עכשיו, אני קורא פה, הוא גם עכשיו עושה לי ככה. אני אהרוג אותך, יש לו את הדבר הזה, אני אהרוג אותך, הוא שם לי פה כדור בראש. עכשיו הוא ככה, אני רואה אותו. כדור בראש, למה אתה מגלה, למה אתה מגלה את הסודות שלי? אני שם כדור בראש, כי... שחרור. את צריכה להשתחרר ממנו. זה ברור לי, אם הוא מתנהג ככה... יש לו קטע הפרעה כזאת של התאבדות. אני להמשיך עם זה, כי אני רוצה לחיות. לא רוצה את זה. זה להשתחרר ממנו, את צריכה להשתחרר, להגיד, היא הזדהות עם אחי, היא הזדהות עם אח שלי, היא הזדהות עם אח שלי. עדיין הרגשתי צורך לזעוק מול המערכת. עדיין הרגשתי שיש מישהו האשם. לפי הדוח, חודש לפחות לפני שאורי התאבד,
כבר ידעו ביחידה שלו שהוא ניסה להתאבד. עמוק בניירת מצאתי פיסת עדות של הקב"נית, שהעידה שדיברה עם אורי ב-21/7/1994, ושהוא ציין בפניה כי ניסה להתאבד בחדרו בבית החייל. זה לא מנע מהם לאפשר לו לצאת עם נשק מהבסיס, כשהם יודעים שיש לו פרופיל 64. מבחינתי הסיפור נגמר. השלמתי עם העובדה שאורי התאבד, ושאין לי יותר מדי מה לעשות עם זה. כעת מרגישה שהענן הכבד שסחבתי מרוב חיי התפוגג, שאני מטעלת את הכאב לתוך עשייה חברתית, ושאני במקום הנכון עם היצירה המוזיקלית שלי. המשורר המטורף היה נביב המלך, היה שם משעול והיה פעם הלך, אין לו כלום בחייו פרט לרצון וגורל שחומד לו רוב הזמן לצון. המשורר המטורף, המשורר המטורף, המשורר המטורף משלם את המחיר, הוא קורא ומבין את הכתובת על הקיר. הוא יחיד ומוזר, הוא שונה מכולם, בכף ידו מונח עתיד העולם. המשורר המטורף, המשורר המטורף, המשורר המטורף מפרפר מכאב, הוא כמה לאושר וליופי רעב. כשהיופי סכין הוא יהיה הקורבן, בידיו ישועה וקיום וחורבן. המשורר המטורף, המשורר המטורף, המשורר המטורף. תראי, הסוף אבל, ככה את עושה את הסוף? לא יודע, זה סיומת כזאת. כן, אבל כאילו בינתיים הרי את מופיעה וזה. זה יכול להיות גם מהדהד ככה. כן, את יכולה בסוף, משורר, להשתגע וכן. ועכשיו התמונה האקטואלית של השבוע בשיתוף פעולה עם חדר המצב בפייסבוק. השבוע פרסם הבלוגר אשתון שהוא נמצא תחת חקירה של מצ"ח במשטרה. הסיבה, כפי שהתברר לאחר כמה ימים של מתח, היא התחקיר המקיף והמזעזע שערך אשתון בנושא הסיבות האמיתיות למותם של חיילי צה"ל השנה, ובראשן ההתאבדויות בצה"ל. ברור שיש פה משהו מסריח מאוד. ברור שצה"ל מנסה להסתיר מאיתנו האזרחים נתונים חשובים מאוד. די קל להבין שמשהו פה אינו קשורה, כי אחרת אין שום הסבר מדוע כוחות הביטחון מחליטים לעצור בלוגר שחושף נתונים חמורים כל כך. לפי הנתונים, אחת לשבועיים מתאבד חייל או חיילת בצה"ל. זה נתון חשוב שיש לתת עליו את הדעת. 36 חיילים בשנה שאנחנו כעם סוגדים למותם ומעלילים את גבורתם. לעוד סולידריות יחד עם J14 וחדר המצב, גם תוכנית הבמה החברתית מפרסמת את הפוסט לא ניתן יד להשתקה. ראית את עץ הקלמנטינות, אמא? איך הוא צומח יפה? הסתכלת על עץ הקלמנטינות, איך הוא צומח יפה? לא ראיתי, איפה את רואה? את רואה שם? איפה שהגדר הירוקה. נו. אלה? כן. ממש כבר מוכנים. זה לא לימונים? לא, אלה קלמנטינות, הן כתומות. אז זהו, אז אני ממשיכה את העבודה על הסרט עם אורי. כבר מאוחר. את הנעשה אין להשיב.
כבר התאבד, הכל מה נעשה, היה אפשר למנוע את זה, היה טוב. אני רוצה שכולם יעמדו לתקווה רבותיי. פניך מביטות בי מחלון דועך, הערב ירד, אורך יחיד הולך, ושירך הנוגה אכזרי הוא וקר, אין בו אף זכר לתקוות מחר, נשענת אדמתי אל מול שמש נעלמת, רואה את שהיה עשוי להיות שירתך פסקה, לבנה עולה דוממת, אני מחייכת ומחליטה עוד לחיות במקום בו השמש חדלה לזרוע. הפרחים לא יוכלו עוד לפרוח במקום בו השמש חדלה לזרוח. אין דבר רק לקום ולברוח, מחליטה כי הנה הערב הגיע, והחושך מגלה לנו חושים אחרים, אל סף דרכך שוב לא אגיע, שוב לך לא אכתוב עוד שירים.